זוכר. שהבאתי לך מיניגן מיתיק. אביב, תגיד שלום. שלום. התחלת סרטון טרנס. היה לנו פרטית, זה משנה לסרטון הזה? כי אנחנו לא עושים כזה פעם ראשון של משהו כזה, אבל... אופיר עושים 2 משחקים. אופיר עושים 2 משחקים אם המשחק הזה יהיה קצר. נופתים בעולם עלות. אני אחד שם. קיצר, עכשיו יש לנו תקופה קשה. תקופה שאוהב גם בנושא שלי. ממש עליי. אני עכשיו עדיין לא מבין את עצמי. אחי, מצאתי למה בתוך המים. אני כבר מקליט את הסרטון הזה לפני שיש לי אבנס. הנה. תקופה קשה, אני לא יודע עכשיו אם יש מישהו שעדיין יש לו תקופה יותר רע. בבקשה שימו סד, בבקשה. מקווה שלא יהיה לי הצלחה באמצע המשחק. כי עכשיו ישבנו פה דברים אבל בקיצור, אני לא סיפרנו במשחק הזה ובערך כל המשחקים שלנו למי שיוצא מיתיק, אז זה מוביל השם במישהו פה. יש עלי גם מישהו פיר. הנה יפה. איפה? איפה? איי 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 איי. איפה? פיר, אני מת. אוקיי, רגע. מגוע 30. היי, תסתום. פיר. היי, בסדר שם? לב, תשאר ככה. יש לנו עכשיו. יופי, הכל בסדר. בא לי להתאמן. לכן אני הולך להתאמן. עדיין עד לא לקחו את התאבות שם. גם אני ממש. טוב. אין שום דבר. סליחה. מה? אומייגאד. אחי, יצא לי את הנשק שערב אוהב מאוד. הנה. פיר, אני מתאבד. איזה התאבדות. פיר, למה? לא לקחו את הלמה. אמרת 30 פעם את זה. כן. זה זה יש עליי מישהו. טוב, אני בורח אפילו. תריץ. תרסטי. צ'מפיון עכשיו. כנראה סרטון בא שאני אעבור לכם מיד יש לי סרטון באותו יום. אני מנסה כמה שיותר לעלות. מקווה לא, אפילו היה לי זה 59 סאבים. 20 טון? 59. בסוף עשיתי גם איזה הגרלות, התחלתי לעשות, וגם שורטים עשיתי מלא. כל הסרטונים שלך זה רק שורטים. אני מבקש כאן מישהו יקלוט לו? וואי, אני כל כך זה חבר שלו בא. חבר שלו. זה כי כל משפחה יש לנו כזה תקופה קשה, כן? הבנו.
אופיר, סתום את הפה רגע, סתום את הפה רגע. יש עליי מישהו. כאילו אני פה. קרסנו באמצע, הרגתי אותו, קרסנו באמצע. אחי, אני מת, היה כאן מישהו, הצלחתי... סתם מקבל. למה זה לא פוגע בו? איפה אתה? למה הלכת לשם מטומטם? טוב. יש לי את הדבר הזה. מה אתה עושה? יש לי את זה. תקבל. עוד זה מיניס. כן. זה ירו בו. מפה. אני לא הולך. אין סכנה. תביא גזים. אפילו נכנסתי לתוך טיל, דע אל תפרוץ. הוא הורג אותי! אפילו הסקיל 2 והרג אותי! זה לא הוגן! אין! אחי, הרי ברגתי! שיגרת אותי לזון. אני הולך לדרוטים. כל מי שעושים סטאק, מקבל נגד חבר של משחק, ושאם נמצח הוא מקבל פליסטק. וואי, אפילו יצא לי את הנשק שאני אוהב מאוד וזה אפי, שכחתי איך קוראים לו. מה? זה שכמו סנייפר? הדיגל הזה. מה? כן. יש לי להשתיל. לא, כבר שזה יתמלא. חושב שאני ראיתי שם מישהו. עוד דרופ. קומבט, לג'נדרי. מה יש לך לעשות עם קומבט לג'נדרי? מי זה? זה בכלל. אני הולך לדרופ. מה לא טוב? חייב להחליף את היער, זה מחר של היער. אין לי דוח לה, אבל... סליחה, אני הולך לדרופ. אתה לא הולך לי לדרופ? לא. לא. לקחתי את הכל. תן לי את הזה. יש כאן טבע. תן לי, להוציא במיסטי. הבאתי אפיק נותן. אתה חייב לתת לי. אתה חייב לתת לי, אופיר. לא מרים צפון. מאוד מעטים פה אפשר להבין. אני מרים לך. מאוד. אבל וואי נשמע פה. זה היה מלא. כפו מהצפות שלי. והתחלתי... למרות שיש לי חשד שלא איזה שאלה גיטר פיר בו, פיר בו, פיר בו! אבל אני חושבת שיש פיר בו!
לא הייתי מעלה כלום. מה? לא יכול, יש עלינו אנשים. מה זה? למה קפצתי ככה? למה ברחת? למה? מה יש לי? מה? איך? אמור, תתפנש מהר. צריך להתפנש. כבר שמונה. אבל אתה טוב. אנחנו כרגע בזמן טוב. ממש. תביא לי אותה וואו, אז... אהבו אותי בעבור, שונא אותם. אוקיי, אתה מול דו. אוי, בסדר, למה? תודה שפניתי לי את המקום. ברור. אין בוט. לא יכול. איך את מתקמפר? אתה מה אחלה שיש תקילים, אני עשיתי. הכל בסדר בינתיים. אני גם אעשה שורט שכנראה יעלה. יופי. עכשיו אני אעשה. קבוצה טוב. מה? לא, הם לא ירקו. קבוצה הם טוב. ירססו את זה. הם לא, הם רב שם בפנים, אין להם זמן. הנה, הם פה למטה. תראה, ברח, לא פה מרחב. לא, אני בורח לעזור. קח את הפמפדיק. יש לי פאמפ יותר טוב, אני טוב עם הפאמפ האחר אפילו. מה אתה אומר? ככה פאמפ... סנייפר במקום דיגל, כי עכשיו זה זמן לרחוק. שים גם, יש לך מין. אני יודע, אני שם בזון. תנסה להיות הכי נמוך, זה לא משתתף. אחי, זה אני נגד דו ומישהו אחד. אייס. אתה חייב להראות. וואי, אם הוא רק לא יודע. את הדו הזה, מישהו אחד מהם לפחות מהדו הזה. הרגו. ועכשיו זה דו עליך. אבל יש לנו את הזונה. יש להם את הזונה. אלה שם. הבורח אליהם. לא, אני בורח לצד. לא. יש להם מנגו. איפה הם? טופ 2 ב-20. ברור! זה. טופ 2. שימו סאב ולייק. וואלה, זה בסדר, 5, טוב, יאללה, ביי. עליתי 6. יאללה, ביי.